שלום, נעסוק היום בפרשת בחוקותיי. שאלה מרכזית מאוד שעולה אצל חכמי ימי הביניים בעיקר וגם אחריהם. השאלה, אומנם זה השכר הניתן על המצוות? מה עם כל מה שחז"ל מבטיחים לנו בעולם הבא, שעין לא ראתה אלוהים זולתך? והאם באמת שכר המצוות הוא, אני יודע, והשיג לכם דיש את בצי ובצי יזיג את זרה, או ואכלתם ישן ויושן וישן מפני חדש תוציאו? הרי אנחנו מצפים בגלל גדלותם של המצוות, כמובן לשכר אחר. בגלל זה הלך הרמב״ם בדרך אחרת וטען שאין כאן בכלל שכר מצוות, אלא רק התורה אומרת שקדוש ברוך הוא יאפשר לנו את התנאים כדי לקיים את המצוות. ראשונים אחרים הלכו בדרכם שלהם. נציע את הבנתנו בדבר הזה. הפרשיות אינן פרשיות של שכר ועונש. שכר ועונש הם דברים אחרים. הפרשיות האלה מדברות על דבר אחד. על הברית שהקדוש ברוך הוא כרת עם ישראל בהר סיני. מה עם צידי הברית? נאמר כאן אגב, ופניתי אליכם והפריתי אתכם והרביתי אתכם והקימותי את בריתי איתכם. כוונת הפרשה לומר לנו מה המשמעה של הקמת ברית עם הקדוש ברוך הוא. ברית יש בה כמובן שני צדדים. הם לא חייבים להיות שקולים. זה לא שכר על עבודה. ברית היא דבר אחר. חזקת יד ביד והולכים ביחד. והקדוש ברוך הוא אומר, אם אתם שומרים את הברית איתי, אני אשמור את הברית איתכם. מהי משמעות הברית הזאת? אלה הם פירות הברית, כמו שאנחנו רואים אותם כאן, וכמו שתגיד התורה בשחר בפרשת כי תבוא, וראו כל עמי הארץ כי שם השם נקרא עליך ויראו ממכה. זאת ברית שאיננה עוסקת בענייני עולם הבא. זוהי ברית שנראית לעיני כל העולם. כל העולם יראה איך אני מחזיק אתכם יד ביד והולך איתכם. הם יראו את זה ביבול של הארץ, בברכת הארץ, בשלום שיהיה על הארץ, בניצחונות על האויבים, בפריאה והרבייה, בכך שאתם תהיו מלאי ברכות. אבל דבר אחד יהיה ברור, אני מקיים את הברית איתכם. זוהי המשמעות, ולא עניין של שכר. אין פה שום דבר אקוויוולנטי לשמירת המצוות, שנבדוק כמה עבדת וכמה קיבלת שכר. זה חשבון אחר, והוא לא נאמר בתורה. החשבון שנאמר בתורה הוא אחד. אתם תהיו נאמנים לי, אני אהיה נאמן לכם. חלילה וחלילה. לא תקיימו. והבאתי עליכם חרב נוקמת נקם ברית. אינני, שחלילה, אינני שומר את הברית איתכם. עד שלמרות שהקדוש ברוך הוא לא שומר את הברית איתנו, כי אנחנו קיללנו את הברית, עד שיגיע היום של ושכחתי את בריתי יעקב, ואף את בריתי יצחק, ואף את בריתי אברהם אזכור. וההמשך, וזכרתי להם ברית ראשונים אשר הוצאתי אותם מארץ מצרים לנהר גויים, להיות להם לאלוהים אני אשם. מה שחשוב כאן בתורה, זה לא השכר והעונש, אלא הקדוש ברוך הוא כמקיים את בריתו איתנו, נאמן לנו בבריתו, כשנקיים את הברית, לא נקיים. צריך הקדוש ברוך הוא לגייס את בריתו, את אברהם, את יצחק ואת יעקב, ואת ברית ראשונים ואת בריתו עם הארץ, שזה כמובן עניין אחר, שלא נצטרך להגיע לזה, שנזכה לקיים את הברית איתו. ממילא ברור, יש כאן הדרגה. הברית ניכרת ביבול, בשחר, בפריאה והרבייה, בשלום, הכל. אבל יש פסוק שי שמבטא את הברית יותר מכל. והתהלכתי בתוככם, והייתי לכם לאלוהים, ואתם תהיו לי לעם. זוהי הברית. הפסוק והתהלכתי, שמדבר על הקדוש ברוך הוא, לא יכול שלא להזכיר לנו במעין גזירה שווה, את מה שנאמר בגן העדן, וישמעו את כל השם אלוהים, מתהלך בגן לרוח היום. ההתהלכות הזאת, המפגש התדיר הזה, איתנו,
בא לבטא, ארץ ישראל תשוב למה שהייתה בתחילתה גן העדן. נזכיר, לגן העדן יש גבולות. הגבולות הם ארבעת הנהרות. בין נהר מצרים לבין נהר פרת. הגבולות של גן העדן הם גבולות ארץ ישראל, ואנחנו נזכה לשמוע שם את כל השם אלוהים מתהלך בגן לרוח היום, לא כשאנחנו נתחבא בתוך עץ הגן מחמת החטא, אלא כשאנחנו נתהלך לפניו, כמו שהוא התהלך ואמר לאברהם, התהלך לפניי ויהיה תמים.